הטכנולוגיה לא באה להחליף את האנושות. הטכנולוגיה הגיעה אלינו כדי לעזור לנו, לפנות זמן, להקשיב. זה פשוט מפנה לנו הרבה מאוד זמן לעשות דברים שלא עשינו כבר הרבה מאוד זמן. אני חושבת שרכש צריך להבין את הערך של הרווחה. רווחה זה קודם כל להיות אדם, להיות אנושי, ושהמנהלים ושהצוותים יעבדו ביחד ושיש שם חיבור רגשי. רווחה לא יכולה לעבוד בלי רכש, ומצד שני הרכש גם צריך את הרווחה, אז זה ווין ווין.